רוצה לומר רק באופן כללי שלא מדובר כאן בכישופים, בקסמים, בניסים, זה לא זה. ברוך ניעור. לחלוטין לא. מדובר בעבודה קשה. שואלים אותי בדרך כלל ומה זה קרש קפיצה, ואז אתם יודעים, אז יש את ההתפתחות האישית, ולהשיג את המטרות שלך, וחזון, ולהיות משפיען בסביבה שלך, ולהוביל, וזה. אני חושבת שזה בעיקר להאיר לאנשים את הדרך לעצמם. אנשים מכירים את עצמם הכי טוב שיכול להיות. רק בדרך שלנו, אתם יודעים, עד לגיל הבגרות, איבדנו כל מיני דברים. התנסינו, חווינו, הערך העצמי שלנו עלה, ירד, התלטל, התערער. באיזשהו מקום להביא את האנשים להתפקס על עצמם. יש הרבה סוגיות שאתה נכנס שלושה ימים ויוצא בוואו מטורף ואופוריה וחושב שכל החיים שלך השתנו ובסוף אחרי שבוע אתה חוזר להיות בדיוק מה שהיית לפני כן. גם אני הייתי בהרבה כאלה בעברי, וכשהקמנו את קרש קפיצה החלטנו שאנחנו לא נותנים רק את הסתירה הזאת, אלא אנחנו גם מלווים תהליך שיש ממש הטמעה משבוע לשבוע כדי להטמיע את הדברים האלה בשטח, כי שינויים במוח שלנו לא יכולים להשתנות, לא ביום ולא ביומיים. זה לוקח לפחות חודש, חודשיים עד שזה קורה, ורק אם אתה באמת מתמיד לאורך זמן ויש לך את המשמעת העצמית באמת לצאת מההרגל הישן שלך. ובגלל זה קראנו את זה קרש קפיצה, כי כדי שזה באמת יהווה איזושהי מקפיצה. מכאן הראינו את הדלת, הראינו את הפתח, הראינו את הדרך ונתנו את המפה, ועל השביל האנשים עצמם הצטרפו להמשיך ולצעוד ולהתנסות. אנחנו מתחילים כן במציאת כיוון של השלושה ימים, שזה לחקור את התשוקות ואת החוזקות שלנו ואת הערכים שלנו ואת המשמעויות שלנו, דברים שאני מאמין, ואם נשאר כאן את האורחים, מתי הפעם האחרונה ישבתם שעתיים עם עצמכם, רק שעתיים, שעה, בלי הפרעות, בלי טלפונים, בלי אס-אמסים, בלי שמישהו יציק לך, חשבתם על החיים שלכם, ישבתם, כתבתם ותכנעתם קדימה. אני מאמין שאני עובר אלפי אנשים בשנה, והתשובה היא בדרך כלל פחות מאחוז מהאנשים עושים את זה, אולי. זה דור כזה שיפסיק לחשוב, כי הכל כאן אינסטנט, והכל כאן מהיר, והכל כאן אס-אמסים, אין יותר מכתבים, ואין לתכנן קדימה, מה יקרה מחר, אנחנו לא יודעים. וקרן ואני, מאחר ואנחנו כבר המון זמן בארגונים עושים תהליכים של פיתוח מנהלים, שבסופו של דבר זה פיתוח מודעות. זה להבין שהעולם הזה שנועדנו אליו, המציאות הזאת, זה משהו שאחרים יצרו, לא אף אחד אחר. ואנחנו רק נכנסים לזה ומשתמשים בזה, וחושבים שזאת האמת לעמיתה, וזו המציאות, והיא עגולה וסגורה כזו. ולהבין שכל אחד מאיתנו יכול ליצור את המציאות שאחרים יחיו בה, זה משהו שקשה לאנשים, ובדרך כלל גם הם לא אוהבים את המחשבה הזו, זה יותר מדי אחריות, מה פתאום אני אצור מציאות לעצמי, אתה אומר, עכשיו, תעזוב אותי, יש את החוקים, יש את הממשלה, יש את המדינה, יש את כל התבניות האלה שבנו לנו בראש, וזהו. עכשיו אנחנו מודעים לזה שממש מעטים, כמו ששימון אמר, יגיעו ויעשו את זה. כי אם אחד הדברים שאנחנו מאוד שמחים לתת לאחרים זה את החירות שלנו, את החופש שלנו לבחור. זאת אומרת, אנחנו חוגגים חג חירות, אבל אנחנו קבורים בתוך דת עם המון חוקים שמכתיבים לנו מה לעשות באותו חג חירות. עכשיו, אני לא נגד דת, אבל זה כאילו, זה להפקיד את החירות שלנו בידיים של אחרים בסופו של דבר, את החירות האמיתית. את זה שהחיים שלנו צריכים להיות בשליטה שלנו, ואנחנו יכולים לקבוע לעצמנו מה נשיג בהם. ואף אחד לא צריך לספר לנו, לא ביבי ולא יאיר ולא המדינה הזו ולא נשיא ארצות הברית, אלא אנחנו, והכל שאלה של ההתנהלות ומה אנחנו מאמינים. וברגע שאנחנו מאמינים מספיק בעצמנו ולא בשום דבר אחר, אז אין שום דרך שלא נשיג את זה. כי גם לירח פעם האמינו שאפשר להגיע, וגם חשבו שכדור הארץ הוא פלט ושיש בסוף תהום, אז חשבו. זאת אומרת שלא כל מה שאנחנו יודעים זה באמת נכון, וצריך להטיל ספק בכל דבר. וזה מה שאנחנו עושים קודם כל. שם אנחנו קודם כל אומרים לאנשים, תפסיקו להאמין לכל מה שסיפרו לכם, תחילו להאמין קודם כל בעצמכם. כי שם נמצא האלוהים הגדול הזה. עכשיו לא בקטע רוחני, אלא שם נמצא מי שיוצר את המציאות שלכם, לא שום דבר אחר, זה כאן במוח. ואחרי שאתם מגלים מי אתם, ואחרי שאתם יודעים מי אתם, ומה החוזקות שלכם, ומה התשוקות, ומה נועדתם תכלס לעשות כאן, כי זה לא בטוח שלכל אחד יש משמעות בעולם הזה, אבל בן אדם שחי בלי משמעות בעולם הזה, שווה שהוא לא יחיה. זאת אומרת שגם אם אין לך משמעות, כדאי שתיצור לך אחת, כי אחרת בשביל מה, אתה עבור כאן וזהו, למות, כולנו מתים בסוף. אז זה הדבר הראשון שבעיקרון אנחנו עושים. קודם כל, כל אחד מוצא את המשמעות שהוא היה רוצה לתת לחיים שלו. ולאחר מכן זה כבר באמת הפרקטיקה, אחרי שאנחנו יודעים מה אנחנו רוצים להשיג, אז יש לנו שם את המטרה הזאת, את המגדלור, את המשהו שמאיר לנו. אז גם איך להתנהל בשביל להשיג את זה, כי
יש פער מאוד מאוד גדול היום בין הידיעה לבין הביצוע. הרי יש אינסוף אנשים שמנים שיודעים מה לעשות כדי לרזות, אבל זה לא קורה. ויש מלא אנשים שיודעים שהם צריכים לעזוב את הבן זוג שלהם כי לא טוב להם איתו, אבל זה לא קורה. זאת אומרת, יש אינסוף מצבים שהידיעה נמצאת שם, אבל הפער בינה ובין הביצוע, שם הקושי הגדול של אנשים, שזה כבר יתנתק מהרגלים. אז איך להתנהל נכון בזמן? זה איך לחשוב כלכלית במונחים שונים לגמרי משאר העדר שחושב במשכורת וכסף לשעה, ולהבין שאין גבול להכנסה שאנחנו יכולים לעשות בכל חודש. אין גבול. השאלה מה אנחנו עושים באותו טווח של זמן. משם להבין שאנחנו חיים בעולם הזה עם עוד אנשים, והאנשים האלה הם לא אנחנו, והם לא יהיו אנחנו לעולם. הם לא כמונו. הם לעולם אחרים. ואיתם צריך לדעת גם לתקשר כדי להניע אותם ולמטרות שלנו, כי אחרת אנחנו נדברים במטרות של אחרים, שזה שם נמצאים רוב בני האדם. חיים במטרות של אנשים אחרים. ושם אנחנו מחונכים מאז שאנחנו קטנים גם. המטרה זה לסגור את עצמנו במטרות שלנו ולהתחיל להוביל את עצמנו לשם ולהשיג מה שאנחנו רוצים. ואני חושב שזה, שאחד הסיפוקים הכי גדולים של קרן ושלי, זה לא הנקודה הזו עכשיו שאתם מסיימים פה. אבל זה דווקא הסיפורים שבאים חצי שנה אחרי. זאת אומרת, החבר'ה שסיימנו את המחזור 1 ו-2, שהם סיימו כבר בדצמבר שעבר או בינואר שעבר, לראות איפה הם נמצאים היום, שזה בדיוק חלק מהתמונת חזון שהם שמו לעצמם, זה לראות ולשמוע סיפורים, דברים שהם השיגו והצליחו, שם הכיף שלנו, ושם אנחנו גם היום, אחרי שנה, כל כך שלמים עם עצמנו ועם מה שאנחנו עושים פה, כי אנחנו יודעים שזה עובד.